שלום לכולם, שמי רותי לקס, אני עורכת ספרותית ומלווה כותבים בתהליך יציאת הספר שלהם לאור, במסגרת הוצאה לאור קטנה ובוטיקית משלי, והיום אני רוצה לדבר על מילה גסה בהקשר של יצירה ואומנות וכתיבה, והמילה הזאת היא כסף. כי אני יודעת שקשה לנו מאוד לכולנו, כשאנחנו באים לדבר על משהו גדול כל כך, כמו להוציא את הספר שחלמנו להוציא לאור, או לספר את הסיפור שלנו, או לכתוב ספר לזכרו של מישהו, או סביב איזשהו רעיון שהוא בנימי נפשנו, לבוא ולפרוט את הדבר הזה, את היצירה הזאת, את הדבר המרגש הזה לכסף, ובאמת הקושי בלדבר על העניין הזה, אני רואה אותו המון אצל כותבים שמגיעים אליי, ואני גם זוכרת את עצמי בתחילת הדרך מאוד מתחבטת סביב הסיפור הזה, של מה מותר להגיד, מה אסור להגיד, כמה זה אמור לעלות העניין הזה, וזה מדהים כי לגבי כמעט כל דבר אחר בחיים שלנו שאנחנו מוציאים עליו כסף, אנחנו שואלים ואנחנו מבררים, ויש נקודות שבהן קשה לנו יותר, בגלל שיש פה איזשהו עניין מאוד מאוד רגשי. ולכן, וזאת מטרת הפודקאסט, הפרק הנוכחי בפודקאסט יוצאים לאור, בגלל שאני רוצה בגדול לפרוט את המספרים, להגיד אותם כמו שהם, שאנשים ידעו, וגם ידעו מה הם יכולים לעשות ומה הם לא יכולים לעשות, ואיך הם יכולים להשיג יותר, או איך שתקראו לזה. אבל חשוב לי לדבר בהתחלה שאני מדברת כל הזמן על ההוצאה העצמאית לאור. זאת אומרת, סופר שרוצה לצאת לדרך הזאת ולהוציא את הספר שלו באופן עצמאי, וזה בעצם מה שאני עושה, מלווה את הכותבים העצמאיים. ישנם מסלולים אחרים, דרך הוצאות מסחריות ודרך הוצאות גדולות שלפעמים כל העלות תהיה עליהם, אבל גם ההכנסות, גם התגמולים, זאת אומרת, רוב ההכנסה לא הולכת לכותב. ישנם גם הוצאות כאלה שמבקשות מראש מימון של סכום מסוים, והן נותנות את השירות כולו, אבל עדיין זה יוצא תחת איזושהי כותרת של הוצאה לאור, ויש איזושהי חלוקה קצת אחרת של ההכנסות. והתהליך שאני מדברת עליו, כלומר מסגרת ההוצאה לאור שלי, הוא תהליך ממש עצמאי, זאת אומרת, בחירה של הסופר לגבי כל הרכיבים ומה שהוא רוצה לעשות כחלק מתהליך הפרסום של הספר שלו, ממש מין תפירה אישית כזאת של החליפה, ובהתאם לזה גם העלויות, וההכנסות הולכות כולם לכותב. אני בעצם סוג של סוכן או מתווך, וגם עושה את עבודת העריכה המקצועית, אבל זה מסלול שהוא באמת מסלול שמיועד לאנשים שרוצים ללכת על הדבר הזה, לבד עם איזשהו מישהו שיחזיק להם את היד במקרה שלי, אבל אפשר לעשות את זה גם באופן עצמאי לגמרי. ואני רוצה לחזור רגע ולדבר על העלויות. אז מה בעצם כוללת הוצאה של ספר לאור, וכמה בערך זה עולה? תראה, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לכתוב את הספר. עכשיו פה באמת אנשים יושבים בדרך כלל וכותבים אותו לבד, נעזרים בחברים, נעזרים במשפחה, נעזרים במישהו שיכול לתת להם איזשהו ליווי. את המשהו הזה אני עושה כעורכת ספרותית, ומלווה אנשים לאור משלב הרעיון, לאור מפגשים הם דו-שבועיים, המענה לטלפונים ולשאלות וככה הוא באמת יומיומי, ובאיזשהו טווח זמן של 6 חודשים בערך, אנחנו משתדלים מאוד לעמוד בזה שנינו, אנחנו מגיעים למצב שהספר מוכן. על תהליך הליווי הזה, שהוא כאמור תהליך של 6 חודשים של מפגשים ועבודה מקוונת, יומיומית, העלות שלי כיום עומדת על 10,000 שקל, ואת זה אנחנו עושים ביחד, אבל שוב זה משהו שמי שרוצה לעשות את התהליך הזה יכול, ובשמחה, ואני עושה את זה באהבה גדולה, אבל אפשר כמובן גם להגיע אליי או לכל הוצאה לאור אחרת, עם כתב יד מוכן שאתם רוצים להוציא אותו לאור. וכאן מתחיל בעצם המסלול, וכאן אני רוצה לפרט את המשך העלויות. הוצאה לאור מסחרית, כלומר כזאת שלוקחת כסף עבור ההוצאה, תצמיד לכם כאן עורך ספרותי,
זאת אומרת, מישהו שיעבוד איתכם על הטקסטים עצמם. מה שאני עושה בעצם תוך כדי תהליך הכתיבה, יעשה איתכם על כתב היד המוכן, וכאן יידרש איזשהו סכום נוסף, שהוא באמת יכול לנוע בין 5,000 שקל במקרים היותר זולים, לבין אפילו 20 או אפילו יותר. התהליך הזה הוא תהליך לא פשוט של עבודה באמת, מילה מילה על הטקסט שלכם והגעה למשהו שאתם והעורך שלמים איתו או מוכנים להוציא אותו לאור. אז זה הסיפור של העריכה הספרותית. אני בעצם נותנת את זה כבר בשלב הליווי. תוך כדי אני גם עוברת שוב על כל הטקסט אחר כך, ואת זה נותנת כסוג של מתנה לקודמים שעובדים איתי, אבל פה יש סדר גודל של כמה אלפים בכל מקרה של עריכה ספרותית. אחר כך מגיע השלב של העריכה הלשונית, שאסור בשום פנים ואופן לוותר עליו. אני אומרת לכותבים שלי, באמת אל תעשו כריכה, אבל אל תוותרו על העריכה הלשונית, כי להוציא ספר עם שקיעים בעברית, זה באמת הקו האדום, אני חושבת של כולנו, זאת אומרת, זה לא נעים, זה פדיחה, וזה אני חושבת די מובן מאליו. עורכים לשוניים, גם סדר גודל של כמה אלפים, 5,000, 7,000, יש טיפה יותר זולים, יותר חדשים בשוק, אנשים שבדיוק סיימו את הלימודים, גם סיפור של כמה אלפים שצריך לקחת בחשבון, וזה חובה. זאת אומרת, פה באמת, כמו שאמרתי, אסור לוותר. השלב הבא הוא שלב ההגעה, איזשהו מעבר כזה, proofreading, מה שקוראים באנגלית, מעבר על כל הטקסט, יכול לעשות את זה העורך הספרותי, העורך הלשוני, אפילו כדאי שיעשה את זה העורך הלשוני. המחירים שאני מכירה נעים סביב 1,000 שקלים, יכול להיות שאני טועה, אבל שוב, אלה האזורים שאני מכירה. וזהו, בעצם יש לנו עכשיו טקסט מוכן, תקין מבחינה לשונית, עברו עליו שוב, והוא נראה בסדר. הוצאנו עד עכשיו על עורך ספרותי, על עורך לשוני ועל הגעה, שאחד מהם יכול גם לעשות, ואנחנו מתקדמים. השלב הבא, המשמעותי, הוא העימוד של הספר. כלומר, צריך לקחת את הטקסט הזה שכתוב בקובץ A4 או בכל קובץ אחר, ולהתאים אותו למבנה של ספר שיוכל לצאת אחר כך גם להדפסה, וגם באמת לראות אור כספר מוחשי. חשוב לי להגיד שהספר הדיגיטלי לא צריך את העימוד, אבל תכף אני אגע בזה. זה באמת נוגע לאנשים שרוצים להוציא ספר פיזי. את זה יודעים לעשות כל מיני אנשים, אני בעצמי יודעת לעשות את זה היום אחרי שזה נעשה בספרים הקודמים, עושות את זה הרבה פעמים מעצבות גרפיות, וזה שוב משהו שאם אתם רוצים להוציא ספר פיזי לאור, חייבים. העלויות הן גם, שוב, עלויות של כ-3,000 שקל, קצת יותר, קצת פחות, אבל זה נע סביב הסכומים האלה. אוקיי, אז יש לנו ספר עומד, מוכן, נראה כמו ספר, לפחות בחלק הפנימי שלו. מה שחשוב לנו מאוד עכשיו, מאוד מאוד, הוא לעצב את הכריכה, כמובן. אמרתי קודם שעריכה הלשונית חשובה יותר מכריכה, אבל אני משערת שתרצו גם לעצב כריכה. ישנם מעצבים גרפיים שמתמקצעים בתחום הזה של עיצוב כריכות לספרים. אני דרך ההוצאה שלי מחברת לאנשים הנהדרים שאני מכירה ועובדת איתם. הסיפור הזה נע סביב 1,000-2,000 שקל. אני משערת שוב שיש קצת יותר, שיש קצת פחות. אני באמת נוגעת בממוצע של מה שאני מכירה מהעבודה שלי. יש פה ככה קצת עבודת פינג פונג, הציפיות שלכם, מה שהמעצב מציע לכם. ובסוף מגיעים לכריכה המיוחלת, והאושר הוא גדול, ואתה רואה סוף סוף את השם שלך על כריכה של ספר, ואתה רואה את השם של הספר, וזה שלב מאוד מרגש בעבודה. אז זהו, אז יש לנו כבר כריכה, יש לנו ספר מועמד, הוא כתוב כמו שצריך, עבר עליו עורך לשוני, ואנחנו עכשיו בענייני הדפסה, האם אנחנו מדפיסים את הספר או לא, ותכף נדבר על הוורסיות האחרות של אפשרות להוציא ספרים. אז הדפסה של ספרים, שוב, אני כבר היום עובדת הרבה שנים עם בתי דפוס ספציפיים, והיא באמת פה עניין של מיקוח וקצת באמת לנסות לעבור בין כמה בתי דפוס שנראים לכם ולקבל את ההצעות מחיר הרלוונטיות. ככל שמדפיסים יותר עותקים, המחיר יורד,
על 100 עותקים, שזה מה שאני ממליצה לסופרים עצמאיים להדפיס, אם הם לא הולכים לסיפור של החנויות, להפצה של החנויות, גם לזה תכף נגיע. אז הסיפור הוא על 100 עותקים, 1,000, 1,500 שקל, שוב, אני זורקת ככה סכומים שיש ביניהם פער, אבל אני פשוט יודעת שיש פערים בין הבתי דפוס, ושלי יש ככה קצת מחירים מיוחדים משלי, אז אני לא רוצה ככה לפספס, וכאמור, אם אתם לא הולכים להפצה לחנויות, אני ממש ממליצה לא להדפיס יותר מ100 עותקים, לחשוב איך אתם מוכרים אותם, להוציא עוד קבוצה, זה עדיף, מאשר להתעקע בבית עם חדר שלם מלא בספרים שלכם, שזה גם צובט בלב וזה גם חבל על ההוצאה. אז זהו, אז את הספר המודפס יש לנו, יש משהו שנקרא עותק שמש, שאתם תכירו בתהליך ההדפסה, מדפיסים לכם עותק אחד לדוגמה, שתראו שזה באמת כמו שצריך, כשבית הדפוס עובד כמו שצריך, ואנחנו שמחים ומרוצים, ונגיד שיש לנו 100 עותקים. אני רוצה רגע לגעת בשתי הוורסיות האחרות של ספרים, שמאוד חשוב בעיניי להוציא היום, זאת אומרת, שוב, כל אחד והשיקולים הכלכליים שלו, כמו שאתם רואים, כבר הגענו לסכום שהוא באזור ה-15-20 אלף שקל, אבל עדיין חשוב לי להגיד, הפקה של ספר דיגיטלי בפורמט EPUB, אפשר לעשות את זה דרך חנויות הספרים המקוונות, אפשר לעשות את זה עצמאית, אם מורידים את הכלי בעצמכם ועושים את ההסבה, הכלי עולה איזשהו סכום, זה סיפור של כמה מאות שקלים, לא צריך להיות יותר בין 300 ל-500 שקל, להפיק את הגרסה הדיגיטלית, להעלות אותה לחנויות לעברית, לאינדיבוק, לחנויות הנהדרות שיש היום ברשת, ובאמת לאפשר לאנשים לקנות אותו במחיר יותר זול, לקרוא אותו בטאבלט שלהם, בטלפון שלהם, חוויה נהדרת, לא מצריך שום הדפסה נוספת מצדכם, הספרים שלי נמכרים ככה, אפילו יותר טוב מאשר הספרים המודפסים, אתם לא צריכים לשלוח בדואר כשאתם עובדים כסופר עצמאי, תענוג צרוף, ובאמת לשם העולם הולך. בתור דתייה, אני יכולה להגיד שהחיסרון היחיד שאני מזהה זה הסיפור של שבתות, ואני עוד מחכה לרב שיפתור לי את העניין הזה ואת העניין של הקטניות בפסח, אבל בגדול אסור לוותר על העניין הזה של הספרים הדיגיטליים. ובאמת מבחינת עלויות זה לא סיפור. הוורסיה השלישית והחשובה בעיניי, אבל שוב היא לא חובה, היא הפקה של ספר אודיו. אני עושה את זה עם הסופרים שלי, או שהם מקליטים את עצמם, או שאנחנו משלמים לקריין, העלות היא לפי שעות, גם שעות הקלטה, גם שעות של קריינות, ובסופו של דבר אני ממליצה להעלות את זה לאתר של אייקאסט, לוקחים סכום של 7,000 ומשהו שקל להעלאה, שוב אני לא רוצה להתאפס במילה, אבל אלה הסכומים. וגרסת אודיו, אני יכולה להגיד לכם שאני מאזינה לספרי אודיו בכל הנסיעות שלי במסגרת העבודה, לפגישות וכו'. דבר נהדר, ככה יוצא לי לקרוא הרבה מאוד ספרים, וזה באמת חוויה נהדרת, ששווה לשים אותה לתייק אותה באיזשהו מקום בראש, כשאתם הולכים לכיוון של הוצאה של הספר שלכם. אוקיי, אז לצורך העניין עשינו עריכה ספרותית, עריכה לשונית, הגעה, עימות של הספר, עיצוב של הכריכה, הדפסנו את הספר ב100 עותקים, הוצאנו ספר דיגיטלי, הוצאנו ספר אודיו, אנחנו עומדים כאמור סביב ה-20,000 שקל, ועכשיו אני רוצה לגעת בנושא של הפצה של הספר לחנויות. פה זה טריקי קצת העניין הזה, כלומר מצד אחד, אנשים אומרים לי, אם הספר שלי לא נמצא בצומת ובסטימצקי, אז הוא לא שווה כלום, ומי יקנה אותו? מצד שני, העלות של זה היא גבוהה, והסיכוי שבאמת הספרים האלה ימכרו, במיוחד אם זה הספר הראשון שלכם, במיוחד אם לא הייתם באח הגדול, או שאתם קרובי משפחה של מישהו, סליחה שאני אומרת את זה ככה, אבל הסיכוי הוא קטן, וגם אם הייתם באח גדול, ואתם קרובי משפחה של מישהו, עדיין הסיכוי הוא לא גדול, באמת יש המון ספרים שיוצאים בארץ, והתחרות על זמן מדף היא גדולה, ואני באופן אישי לא מאוד ממליצה על ההפצה לחנויות, אבל זה אפשרי, פונים לספק מורשה, הוא מבקש 1,000 עותקים בדרך כלל, הוא לוקח עמלה, כלומר החוזה מולו נעשה באופן מסודר, סיפור של כמה אלפי שקלים, יכול להגיע ל10,000 שקל העניין הזה, ומה שתקבלו בחזרה זה אחרי קיזוזים של כל האחוזים של כל מי שהיה מעורב בהפצה,
שוב, אם יש לכם את הסכום הזה, או אם זה מאוד חשוב לכם שהספר שלכם יהיה בחנויות הגדולות ברשתות, ואתם לוקחים בחשבון שאת העלות של הספרים האלה אתם לא תקבלו בחזרה, את העלות של ההשקעה, אז בהחלט ישנם דרכים, אני מכירה חלק מהמפיצים, ובהחלט אפשר להתחבר אליהם, גם במסגרת העבודה שלי וגם במסגרת הוצאות אחרות. זהו, אז כמו שאמרנו, אנחנו עומדים כרגע עם כל החבילה הזאת סביב בין ה-20 ל-30 אלף שקל. ישנם עוד דברים שאני נותנת, ואני יודעת שהוצאות אחרות נותנות, בתוספת של תשלום, יחסי ציבור, כלומר הגעה לתקשורת, למדיות החברתיות, איזושהי חבילה כזאת ששוב, אנחנו מתמחרים אותה לפי זמן, לפי רצון של הכותב, לפי כמות ההשקעה. אני נותנת גם ליווי בהפקה של ערב השקה, ששוב, יש כאן עלויות שכמו שאתם מרימים בר מצווה קטנה או בר מצווה בימי קורונה או משהו כזה, ואלה באמת ערכים מוספים. אנחנו גם נותנים ליווי של, אני חוזרת רגע אחורה, של פרויקט גיוס המונים למי שרוצה, עוד בתחילת התהליך, אבל אלה המרכיבים. וזה הסיפור מבחינה כלכלית וגם מבחינת קצת המלצות מקצועיות שלי של מה כדאי לעשות ומה פחות. הסיפור הזה כולו יכול לנוע בין 10,000, 15,000 שקל למין ככה משהו בסיסי. בוודאי אם אתם בוחרים לא להדפיס, אלא רק ללכת על הגרסה הדיגיטלית, שזה לגיטימי לגמרי בעיניי. ועד ה-40, אפילו 50,000 שקל, אם אנחנו הולכים באמת על מגדילים בשקל, כלומר הולכים על החבילה המורחבת ביותר ורוצים לעשות הכל ועד הסוף, וגם זה נהדר בעיניי. אבל זהו, זה בגדול הדיבור על כסף, סליחה על הדיבור, בהקשר של הוצאה של הספר שלכם לאור. יש לכם בחירה, קודם כל, אתם יכולים לתפור לעצמכם את החליפה, גם לפי דברים שאמרתי פה, גם אני שמחה לייעץ לכל מי שרוצה, גם למי שלא בוחר לעבוד איתי או משהו כזה. ובאמת, אלה הסכומים שצריך לקחת בחשבון, להתגייס לעניין הזה, להתגייס לטובת הגשמת החלום הזה. אני הרבה פעמים אומרת, אנחנו מוציאים על חופשות בחוץ לארץ, על מסעדות, טוב, אולי לא כרגע שני הדברים האלה, אבל בימים נורמליים, על כל כך הרבה דברים אחרים, על בגדים, אם החלום הזה הוא חלום שלכם, כמו שהוא היה חלום שלי וכמו שהוא עדיין חלום שלי, ואני ממשיכה לכתוב וממשיכה בכל מצב לשים בצד איזשהו סכום בשביל הספרים הבאים, אז לכו על זה. ועכשיו יש לכם קצת יותר נתונים, ואני זמינה באמת לייעוץ ולשיחה ולליווי. מספר הטלפון שלי מופיע על השקופית המלווה של הפודקאסט, וגם באתר שלי וגם בפייסבוק. ממש מוזמנים ליצור קשר. ושיהיה בהצלחה וכתיבה נעימה. תודה רבה.